היום התעוררתי ב-4 בבוקר. וראיתי כאילו, ואמא שלי ישבה לידי והיא בכתה. ליצן קטן נחמד מכל אחד ליצן קטן שלי תרקוד איתי אולי תרקוד איתי קטן נחמד רוקד כל אחד ליצן קטן שלי אולי תרקוד איתי אולי תרקוד איתי למה במטבח של בת חן? היינו יושבות. ישבנו במטבח, פתאום יצא לי, איי, הגבה, כואבת לי הגבה. אני חייבת, אני הלכתי איתה, מישהו, הלכתי איתה ברחוב. אני מתקשרת שנתיים, אני מתקשרת לבת חן. אופלי, למה היא מתקשרת עכשיו? את מפריעה לי, אני בדיוק מפנטזת עכשיו. באמת, אני מצטערת. כל כך מתאים. אני זוכרת שבאפתי על דת הגורים, אז אני זוכרת שהם היו שם למטה במרתף. זוכרות? נכון? הילד, שם למטה בחדר. אז היא באה ולקחה אותי, ומורידה אותי וזה, ואז המוכשרת הזאת, היא אומרת לי להיות בשקט ושהם ישנים וזה, ואז פתאום עושה, באפי! באפי, בואי באפי! והעיקר עם באפי. אז איבדתי את המחברת, וגם את חיי איך איבדת. קודם גם כשהיא הייתה באה זה היה עוד רגע מתוק. זה היה כזה שאי אפשר להיות עצובים איתה, כאילו, אין דבר כזה. בכלל להיות איתה זה היה רגע מתוק. מה עוד הכנסת בקלסר? את הקסטה. שלמדנו לפיזיקה. היא קמה והיא אמרה עכשיו אני מורה, היא דיברה כמו מורה, הכל, ולקחה גיר והתחילה ללמד, ואני הקשבתי ופשוט אמרה לי את כל החומר, אז הקלטתי. יפה. את גומרת את הגיר. יש לו במחשב מלא גירים. איפה? יש לו עמית? של עמית מלא גירים? בעצם אחרי שזה קרה לא הלכתי הרבה זמן לרקוד. מה רצית להגיד דרך הריקוד? לרקוד כל מה שהיא אמרה שם. כאילו שהיא מרגישה חופשייה, ושהיא כותבת והיא מרגישה עם זה טוב, היא נכנסת לעולם הדמיון. חלמתי שכאילו היא באה ואומרת לי, סיימת את הריקוד, אז יאללה, תראי לי.
לכתוב בשבילי זה דבר נהדר. זה עושה אותי לבן אדם מאושר. אני כותבת רגשות. מה שאני אוהבת לעשות זה לדמות שבן אדם דומה לצמח, וחברות בין אנשים זה כמו פרח ומים. שרע לי ושקשה. אני לוקחת את העט והמחברת וכותבת. עם השיר אני מרגישה כלילה. מרגישה מאוד רחוקה, ואף אחד לא יגיד. זה אסור, זה מותר. לשיר אין מסגרת, אין חוקים. אנחנו יכולים לשיר מה שאנחנו רוצים. השיר בשבילי זה לא סתם מנגינה, וזה לא סתם מילים ששרים, ואחרי זה יאללה גומרים. בשבילי זה חיים. אני זוכר שהן היו יפות. הפנים שלה היו יפות. איתה לא כל כך אהבתי. מה הכי אהבת בערתכם? העיניים שלה. למה? לא יודע, הן היו יפות כאלה. היא כתבה מאיפה הזכות לקחת את המתנה היפה ביותר את החיים. זכות של מי? של מי שהרג. תמיד הייתה אומרת, אני אוהבת לשמוע שירים בעברית, אני מבינה מה הם אומרים ואני אוהבת את זה. שרתי לה פעם אחת את רומאו. היא התאהבה בשיר הזה, הוא לא נמאס לה. הוא פשוט, היא כל הזמן תשאירי לי את רומאו. אז הייתי שרה לה והייתה שמה עליי את הראש והייתי משחקת לה בשיער. זה היה הקטע רק שלנו. לכן תמיד אהבה את הקטע והזמן כמו מיקרוסקופ רגיש חידד את הראייה. זקן חכם שופט ביני ובין מה שהיה. אולי אהבנו בתמימות יותר מדי שירים. האמנו שנמות על מה שהם אומרים. זה היה הבית שהיא הכי אהבה. היא אף פעם לא הייתה ממש שרה, היא הייתה כזה מצמצמת, זה ככה טוב. היא אהבה חופש, היא אהבה שהיינו מבריזות משיעורים, והיינו כזה סתם שוכבות כזה מסתלבט על הדשא, היא הייתה שמה לה את הראש, והייתי שרה לה, והיינו כזה, היא הייתה נהנית, היא הייתה מסתכלת עלינו, ממש תראי, ויוצאים מהעננים. אני חושבת שהיא נורא התלהבה מהפעם הראשונה שהיא הבריזה. עברה לנו שעתיים מתמטיקה והלכנו לקצה השני של הבית ספר, לאיזה חורשה בסוף. אחר כך הרגשנו כזה כיף שהברזנו, כאילו אמנם סובלנו כמעט כל השעתיים מפחד, אבל אני אומרת, יאו, איזה כיף. אבל שאמא שלי לא תדע, היא תהרוג אותי. היא באה אליי יום אחד, והיא אמרה לי שהיא כתבה לי משהו. והיא נורא התביישה שקראתי את זה שם. אמרתי לה שאני חושבת שזה מדהים. לפעמים אתה הולך לאיבוד, ולכן אתה זקוק לקצת עידוד. לפעמים נדמה שאתה בשדה מוקשים, ולא יודע כיצד משם יוצאים. לפעמים אתה רוצה לברוח מכל הצרות, ולהישאר אי שם, בארץ החלומות. לפעמים נדמה שהחיים הם כמו הים, יום אחד שקטים כאלה ורגועים, אך ביום אחר סוערים וגועשים, ואנחנו מהלכים על הפסים הדקים.
כשיש שלישייה, זה מיוחד. כי בסך הכל היינו משלימות אחת את השנייה. בת חן הייתה ממש דיקי כזה, שפתאום בת חן לא רצה לחזור, אפילו יום ראשון היא לא הגיעה, והיא התחילה להגיד, אני לא אחזור לבית ספר וזה. אני זוכרת שאני באתי לידה לעשות, אז התחילה להגיד, חייבים לעשות משהו וזה. אולי נכין לה קסטה ונקטט לה שירים שהיא אוהבת, ונדבר בין השירים ונגיד לה, נספר לה דברים שהיא תשמח ותצחק, וכבר התחלנו לארגן וזה, ואז בת חן מגיעה ואומרת, בסדר, כבר אני לא... כבר יצאתי מהדיכאון, אז כבר יצאתי אפילו את אכזבה שלא יכולנו להכין את הקלטת. הדס, נילי בת חן, זה לא היה סימן שאלה. זה לא חתיכה חסרה, זה שתי חתיכות חסרות. בוא להיכנס בבוקר לאוטובוס, היינו יושבות לי ובת חן והדס ואני, ועכשיו אנחנו יושבות לי ואני. לקחת אליו בן המלך מאוהב ונסיכה עם שערות זהב לא סיפור ילדים בן המלך מאוהב ונסיכה עם שערות זהב כמו סיפור ילדים זה משפט שמה זה חרוט לי. מה את דואגת בכלל? את עם המזל שלך, לא יכול להיות שמישהו שאת אוהבת ימות. הקשר החזק הוא היה בין הדס בת חן ונילי. מה אתה זוכר שהם היו עושות ביחד? היו אוכלות פעם בגלידונית פה למטה במטבח והיו גומרות את הכל. לא מסיעות להפריט כלום? נכון. אין ספק שמלחמת המפרץ מאוד השפיעה עליה. מה שיפה היה לראות שהיא התייחסה לזה בהמון הומור, מה שכתבה לה יום ראשון של המלחמה. היה לי ויכוח עם מסכה. אמרתי לה, לא מספיק שאת עושה לי בחילה ולוחצת לי על הגרון, בגללך לא אוכל לישון. מה דעתך חצופה שכמותך? המסכה שקטה לרגע קט, אך פתאום היא אמרה, את העלבת אותי, והחלה בוכה. אבל רק שתדעי, שעלייך אני מגינה, ושומרת עלייך מכל צרה. סליחה, אמרתי לה. אך בכל אופן, זה עדיין לוחץ ויש לי בחילה. לדעתי אמרה המסכה, תתרגלי לאי סדר ולבלגן. אך תזכרי שכל עוד אני לראשך, זה לטובתך. אין לי ספק שאם היא הייתה נשארת בחיים, היינו רואים אותה במשמרות הנוער של דור שלם, דורי שלום. ההפתעה הייתה שזה עד כמה זה העסיק אותה, ועד כמה מתוך בחירה היא בוחרת כנושא לכתוב עליו בבית ספר על מלחמה ושלום, ונושא לדבר עליו לא פחות ולא יותר בשיעור אנגלית על השלום. ואלה היו ההפתעות אולי. ולי יש חלום, על השלום. אותו יום נראה שייך לסיפורים ולאגדות, ונראה שלא יגיע. אולי אני ילדה תמימה. אך האם זה מוגזם לבקש שלום וביטחון? והאם זה מוגזם לא לראות אמהות של חיילים צעירים בוכות על הקברים? והאם זה מוגזם לחלום ללכת בבטחה ברחובותיה של העיר העתיקה? כשביקרתי שם, נורא פחדתי, וכל הזמן מאחוריי הסתכלתי, ולכן בפתק אני כתבתי, הלוואי ויהיה שלום, ונוכל ללכת בבטחה ברחובותיה של העיר העתיקה. צריך להביא במבה.
בבוקר, אתה יודעת לא קרה לי אתמול. ראיתי טלוויזיה והיה לי מעסיק. ורציתי לזרוק אותו, ולא היה לי כוח לקום. אז שמתי אותו על החולצה. חשבתי אחר כך כשנגמור לראות אני אזרוק אותו. והייתי רדפתי ליד הטלוויזיה, ואני קמה עם כל המעסיק לזרוק אותו. רק בכן יכולה לעשות כזה דבר. לא צחקנו עליה כל היום. יום אחד בתכן בא אליי, אתה תני לי, נאבדו לי השרוכים. היא הייתה הולכת איזה חודש שלם, היא הייתה הולכת בלי שרוכים. לא, אני באה לראות אותה, להסתפרות על הרצפה. יום אחד היא באה אליי, נילי, אבא שלי קנה לי שרוכים חדשים. איך התלהבה מהם. זה היה מצחיק. החיים מתחילים לשעמם, ואני מנסה נגדם להתקומם. כל בוקר אותו הדבר, זה חוזר על עצמו, כמו תקליט שלא נגמר. רוצה שפתאום, במפתיע, דבר מיוחד וייחודי, דבר שיפתיע, דבר שהוא רק שלי, ינחת פה אצלי. זו יכולה להיות הידיעה שנסיך מאנגליה בחר אותי לאשתו, וכולם לפניי השתחוו, ובכל העיתונים עליי יכתבו. אז אולי אני אזכה בטיול לחוץ לארץ, לג'ונגל הרחוק, שהחיים שם לא מתנהלים לפי החוק. לטייל בג'ונגל הפראי, ולראות את הקופים והפילים. ואם יתמזל מזלי, אולי אשמע את טרזן מלך הקופים, מתנדנד על הענפים. בסך הכל אני חושבת שצריך לנסות מכל דבר. לטעום טיפה מפה ומשם, לטייל בכל העולם. אני נורא רוצה להיות שנה ולא כמו כולם. בתכן תמיד הייתה אומרת שלא לריב על בנים. תמיד היה חוק אצל בתכן. זה יום אחד, התקשרתי אליה ואמרתי לה, יאללה בואי אליי. טוב, אני אבוא שם, אני צריכה להתלבש וזה. יאללה בתכן, בואי כבר, את לא תפגשי את הנסיך שלך בדרך אליי. אז היא אמרת לי, מאיפה את יודעת? אמרת שאני אפגוש אותה במקום הכי לא צפוי, כזה. סתם בתכן אומרת לי, איך בא לי חבר חייל? לא חייב להיות בלונדיני עם עיניים כחולות. צריך להיות אצלו משהו מיוחד, שכאילו יאהב אותה איך שהיא. אהבה נכזבת היא מאוד כואבת, שבמישהו את מאוהבת, אך את יודעת שליבו נתון לאחרת, ושהוא בעצם בך לא מעוניין, ושחבל לך על הזמן. והחברה שלו היא האויבת הכי גדולה, כי הכל קרה בגללה. ואם היא לא הייתה קיימת, הייתי אותו אני לוחדת. אני כבר מדמיינת איך שהכל היה נפלא, אם רק היא לא הייתה. אוף, לעזאזל איתה. ואיך הלב נפגע כשהוא שומע לא. זה ככה כבר הרגל אצלו. והכי נורא, לראות אותם מתנשקים. אם רק הייתי יכולה הייתה להתחלף. אוי, זה היה כזה כיף. ולמה הוא בחר דווקא בה? מה, היא יותר יפה או חכמה? או אולי זה פשוט כי אותה הוא פגש ראשונה. היא הייתה נורא חמודה, מצחיקולה כזאת. והיה גם, אני לא אשכח את השין של השורקת, שזה בכלל, גם כשהייתה מתקשרת לאחותי והייתה אומרת, אפשר לקבל שרית, אז הייתי משתגע. פעם אחת גם כן שהיא באה אלינו יום שבת, והגיע אליי איזה חבר מהצבא. אמרתי לו, תראה איזה חברה מקסימה. אמרתי לה, חבל שהיא לא קצת יותר גדולה. אמרתי לה, אם הייתה יותר גדולה, זה היה ממש טוב. כל פעם שאני שומע את השיר, יבת השיר פנים אל מול פנים, ואחותי פעם השמיעה לי את הקסטה שהיא הקליטה את שתיהם. שהיא, כאילו, בתכן לא ידעה שהיא מקליטה אותה. והיא כל הזמן זמזמה את השיר הזה. עכשיו, כל פעם שאני שומע את השיר, יש כל מיני גרסאות לשיר הזה. כל פעם שאני שומע אותו, אני נזכר בבתכן. היית יכול לדמיין דמות כמו בתכן כחברה שלך? כן. הלילה אשאר פה, חכה איתי לבוקר שיבוא. אהבנו פעם באמת ובתמיד, אהבנו כמו שילדים יודעים.
עליי וגם עליך רואים את השנים, ואת יפה פנים אל מול פנים. פנים אל מול פנים. חייל! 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 חייל עם הטלפון! חייל! חייל! תראה את הפיכה, אני מאוד מצטער. חייל! באנו כדי לחלק פה לחיילים אוזני המן, לעשות להם חג שמח. אני הלכתי עם בת חן, התחלנו לעשות ככה סיבוב, תוך כדי שיחה חילקנו כל פעם כשראינו חייל, נתנו לו אוזן המן או רוגלח. הם חיכו שם משלוח מנות, ואני זוכר שלקחתי אותה והיא הייתה כל כך נרגשת, וכאילו שהיא הולכת, אני יודע מה, להגן על המולדת. אני זוכר את הסיפוק שהיא באה ועם הכיף והגאווה, שתוך כמה זמן הם הספיקו לחסל את כל המנות. רבותיי, אני מבקש את כולם להתרחק, עוד קדימה. רבותיי, כמה שיותר רחוק. כן, כבר, סגור עכשיו, קדימה. כשחזרנו מבית ליט, אז הלכנו אליו ובת חן ואני. תכננו מה נעשה בערב. בת חן אמרה שהייתה כזה מאושרת וחייכה וזה, ואמרנו לה מה את מאושרת? אמרה אני מאוהבת. שאלנו אותה במי, אני הסתכלה על עצמה כאילו בחלון, ואז אמרה אני מאוהבת בחיים. תבוא, גם יש פה? חייבת חשוב. השבוע האחרון היה מדהים. ישבנו כזה במטבח אצל הדס, ובת חן שיחקה כזה עם גולה על השולחן. פתאום באה ביציאה כזאת, תשמרו על הגולה שלא תיפול, כי אם היא תיפול הגורל שלי ייפול. ואחרי איזה 10 דקות, רבע שעה, הגולה נפלה. באוטובוס נכנסת והכל, וגם מסתבר שהיה פיגוע. הפיגוע בירושלים, קו 18 השני. התלבטנו אם לנסוע או לא, בגלל הפיגוע, אבל אמרנו מה, אין סיכון, כאילו, בכלל לא נראה לנו מסוכן. אבל מה שלא הגענו זה אם לא שואל לנו. בכלא אשדוד שואלים אם יש סגר בשטחים היום. אין כלום. תבוא. היינו ברכבת, קשקשנו, ריחלנו. אני זוכרת בת חן קמה, והיא הלכה לטייל בשכונות. פתאום כזה דעת לנו, אנחנו שומעות אותה שרה בן המלך מואב. כאילו, בת חן הייתה שרה כזה צורה מאיזה שיר בן המלך מואב ונצליחה עם שערות שיער. אנחנו נורא צחקנו, כאילו. ואז הגענו לתחנה, ירה לנו. אנחנו הלכנו מהר כזה, ובת חן הלכה איזה 7 צעדים אחורה. יש הזמן, הולכת, כזה, ראש למטה, שרה בן המלך. בכלא אשדוד שואלים אם יש סגר בשטחים היום. עכשיו פעם היה פה גם פיגוע? כן, 2 פיגועים, לא פיגוע אחד. הרי אנשים באו להציל את האנשים, אז עוד פעם זה התפוצץ. ואז הגענו לדירה. נורא התלהבנו, כאילו, שנכנסנו וואי, כאילו, זה שלנו ל3 ימים. פתאום דנה להציע מצלמה. אני בכלל נראה לי מוזר מה פתאום את מביאה מצלמה לתל אביב, לא נתת לנו
חוץ לארץ זה משהו. אנחנו הוצאנו את הבגדים לארונות, והתחלנו לפרק את התיקים, חיברנו את הטייפ, שמנו מוזיקה. ורצינו לצאת לרקוד איפשהו, ולא ידענו בכלל אם יש, בגלל הפיגוע. והודס אמרה, מה, נלך לרקוד, וזה יום מהפיגוע. ובתכן אמרה, מה זה משנה כבר יצאנו, זה כבר, כאילו, זה כבר לא מה שישנה אם רוקדים או לא. אנשים באו להציל את האנשים. פוצץ. מה זה היה? זה הפצצה? דנה קמה ומעירה אותנו. התעוררנו והתחלנו להתלבט. דנה והדס אמרו אולי נשאר בדירה, אולי נזמין פיצה לכאן, אולי כבר לא נצא. יצאנו ונסענו, החלטנו שלא ניסע באוטובוסים כי בכל זאת קצת פחדנו. אז עצרנו מונית והדס ביקשה ממנו מונית במחיר של אוטובוס. מה זה היה? חשבתי שחררת אותנו. מה זה היה? הלאה, חבר'ה, לכו לאוטובוסים שלכם, שבת שלום, הכל בסדר. מה זה היה? מה מספר האוטובוס ההוא? יודעים מה זה? יודעים מה זה? יודעים מה זה? יודעים מה זה? הנהג אמר לנו איזה חכמות אתם, הוא נורא התלהב מהרעיון שאנחנו נוסעות במונית ולא נוסעות באוטובוסים. הוא הוריד אותנו שם ליד חנות של שמלות קלה בדילינג אוף סנטר. והדס אמרה שהיא רוצה שמלה פשוטה שתתחתן. היא תתחתן לא עם שמלה מקושקשת, אלא שמלה כזאת של כפרים. גם בת חן אמרה שהיא גם, שהיא לא... הלכנו דווקא נורא לאט, אני לא יודעת למה. בת חן ביקשה ממני כל היום הזה שאני אשיר לה את השיר של אביב גפן, את המלאך שלי. המילים של השיר הזה זה מפתח המרחק, פתח לי שער של געגועים, והפחד השואל בי האמא שלי, אני שלח לנצח את המלאך שלי. זה היה כבר לקראת כיוון של מעבר חצייה. ואז אני זוכרת, הדס ואני רצינו ללכת לפיקדילי, שזה עוד חנות דיסקים, ובת חן ודנה רצו ללכת למדוד בגדים, ממש כאילו למדוד. וזהו, כאילו, עמדנו לחצות את המעבר חצייה. והיה ירוק, התחלתי לחצות. שני צעדים לפניהם, אני חושבת. הם גם התחילו לחצות. וזהו, כאילו, פתאום היה את בשנייה הראשונה עוד לא הבנתי מה זה, אבל היה בום, כאילו, הכל פוצץ שם. ולא ראיתי אותם כאילו יותר. אל תעזבי, את המלאך שלי. לפעמים אני לא מבין אותה. תראו לכם פתאום מי בא בדלת. קורה לך לפעמים שאתה חושב את זה? שפתאום אנחנו עושים סרט ופתאום היא באה. פתאום באמצע הצילומים היא באה. מה הדבר הראשון שתעשה? מה? אם היא תבוא. נפסיק את הסרט, נבטל את הספר. להתנפל אליה. להתנפל אליה. נכנס עליה. למה תכעס עליה?
תלבושת יפה מהבית. השמלה הקלה של אמא. ביום הולדתה 15. מאיפה הזכות לקחת את המתנה היפה ביותר את החיים? מי כתבה את זה? ללאה רבין. מה יקרה שאני מתגעגע אליה? כאילו אני רואה אותה. שלום! איזה אלון גדול מצפן. הוא עובר לידי, רק שלא ייקח גם אותי. תגידי לנו את הבת זוג שלה. שם שלה בת חן. בת חן, בכל רם שכולם... שאין לך אבא או סבא, אח או אחות, או דוד או דודה. אתה אומר, ואני זוכרת שעוד הספקנו לומר שלום, אבל לא כמו שלום, שנוסעים לחו"ל ואחר כך חוזרים, אלא שלום שאומרים שלום, ויותר שלום נפגשים, רק בחלומות. מעניין שהמוות מעסיק אותי הרבה פעמים, שאני מהרהרת ואני שוב אומרת, המוות על פרידה הוא החליט שהיום זה כך. אני מפחדת להגיד חיבוק, כי אם הייתי נותנת לחיבוק אחרון, אני לא חושבת שהייתי מסוגלת לעבור אותה. ואתה תשמור מלמעלה על כל המשפחה. רק אתמול הוא עמדתי, רק אתמול הוא חיבק אותי, רק אתמול חיבוק. פשוט כאילו, חיבוק כזה, חיבוק דור שלא נגמר. נורא. אני רוצה לחבק אותה. לא חייב לשאול כמה משהו, פשוט להרגיש את השיער שלה. כאילו, לשמוע את הקול שלה חי, לא בקסטה ולא. חיבוק. חיבוק הזה שלא נגמר. שזה כל החלומות שלי וכל המחשבות שלי, אם פתאום הייתי רואה, אני לא חושבת שהייתי יכולה בכלל להגיד משהו. הייתי מחבקת אותם.
מה היית רוצה לתת לה? אצל משה תיקון אצל האבא. של מה? עם ממתקים בתוכו. כל יום הבן אדם סיים את חייו, הוא עובר לידי, רק שלא ייקח גם אותי.